טוב, חברים, דור קצת חסר סבלנות. קנינו היום שתי מארזים, את המארז הזה, ואת האליט טריינר בוקס של אסטרל רדיאנס. זה, דור יפתח פה את זה, לא את הכל כמובן, יפתח 3 מתוך חמשת הבוסטר פקס שיש לנו פה, ומגניב, פתח. בוא נראה מה יש פה בבוקס. תביא לי? צר מקורי כמובן בדקה. איזה יופי. סובב את זה. תראה להם. יש פה את סינדקוויל, ריוולט ואוזוולט. אושאוולט. איך קוראים לו? אתה יודע איך קוראים לו? אושאוולט. זה פוקימון אגדי. ויש לנו פה גם קוין של... איך קוראים לפוקימון? בוא נראה. שכחתי את השם שלו. לוגיה נראה לי. לא, זה לא לוגיה. בוא נמשיך הלאה. לאט לאט. תראה לכולם איך אתה פותח. תוציא את החבילות קודם כל לאט לאט. תוציא אותם. יש לנו פה גם את הקוד המגניב. ניקח 3. נעשה כמו שזה, אתה מעביר 4, כן דור? כן. אוי, לבן. לבן זה אומר שלא יוצא כלום. כן, יודע. לא נורא. שים אותם בצד. פתח את זה. יאללה. תן לנו גנגר. וימאקס. מה אתה אומר, דור? יצא לנו פה משהו? טוב, יצא. לדור יש מזל בידיים, לפחות ככה הוא טוען. חבילה שנייה. ראיתי. כלום. תעביר 4. תסדר אותם יפה. חייב לצאת פה משהו. וולדרוב. תסדר אותם יפה. כל הכבוד. יאללה, עכשיו יצא משהו. חכה, לא. תפתח פיוז'ן. כן, תפתח את הפיוז'ן, את מיו. תן לו בצ'כי. למה? תנער אותו בצ'כי, לפני שאתה פותח. בתוך הבצ'כי, ככה. די אבא. יאללה. תן פתיחה. זה נפתח. את 2 הבאים אני פותח. לא. תן לי רגע. אני פותח. ככה נעשה את זה מותח. קלף ניקח לפה. למה 1, זה? 2. לא, למה? זה טוב. סימן טוב. יש לנו פה קלף. תביא אבא. ככה. לאט לאט. די אבא, אתה לא צריך להביא את הידיים. סימן טוב. הנה יש לנו פה משהו. סינדרנס. יאללה. פצצה. נשים אותו מגן. בסליב של לוקאריו 1. ניופיוז'ן. יאללה. תהפוך, תובב. איי, לבן. לא.
לא יצא פה משהו כל כך טוב. מיהו. מיהו לא צומח לנו. פרסקר. פרסקר גלריאן. אחת מההתפתחויות של מיהו. יאללה, בחבילה האחרונה של בריליאנט סטארס. יכול להיות שייתן לך משהו שווה. יאללה, נקווה. פאנצ'אם. פאנצ'אם עוד פעם יש לנו את פאנצ'אם. וולטרוב. יאללה, פתח את החבילה האחרונה. תן לה נשיקה, אולי יצא משהו. לא רוצה. בוא נסתכל על הכלל. יאללה, שחור. לא זוכר אם בריליאנט סטאר זה משנה, אבל נקבל את טוב. לא, תעביר 4. לא אכפת לי. לך לא אכפת, לי אכפת. מה? יו, צ'אריזארד! צ'אריזארד וי! וואי, זה קלף יפה. יש לי מזל בידיים. צ'אריזארד וי, גבירותיי ורבותיי. בריליאנט סטארס. יכולים תכף נבדוק כמה הוא שווה. בטח שווה הרבה. והיה לנו גם זה. שתי וי. ואת אוזווט. סינדקוויל וראולט. מגניב מאוד. כל הכבוד אור. צ'אריזארד. מה עוד היה בקופסה? בואו נראה. מדבקות. לא מעניין. מדבקות של סינדקוויל. דווקא מעניין, אני אוהב את המדבקות. מדבקות של ראולט ואוזווט. כמובן זה. חוברת. וקייס חמוד כזה קטן. מגניב. יאללה. כלום בחוברת. תודה רבה לכם שצפיתם.